שלום, אורות המלחמה, נחתם עוון שופכי הדמים. נחתם, הכוונה כתם. זה כתם נורא, כתם של דם של מיליונים, 10 מיליון, 20 מיליון אנשים, כתם נורא של דם שנשפך במלחמת העולם הראשונה. אחר כך הייתה מלחמת העולם השנייה, עוד יותר גרועה לאין ערוך, אבל גם היא אז קראו לה המלחמה הגדולה, כי זאת הייתה המלחמה הכי גדולה בהיסטוריה. אחר כך הייתה אחת עוד יותר גדולה. המלחמה, למה קרתה המלחמה? כי האנשים הם שופכי דמים. כמובן יש סיבות פוליטיות שונות, ידוע, אבל הסיבה העיקרית הם שופכי דמים. אבל קודם אמרנו שעמים מתפתחים, ועל ידי שיש מלחמות ביניהם, פסקה יוד, פסקה וו, פסקה זין, עם ישראל מתגדל. עם ישראל מתגדל, אבל המלחמות זה רשות. אבל הרשות הזאת היא גורמת להוציא, הקדוש ברוך הוא יודע להוציא מדבר רע דבר טוב. אז זה טוב? לא, זה רע, זה הדבר הכי רע בעולם, הרשע הכי גדול בעולם. מלחמות, לעין השמש, הורגים אנשים, הורגים אנשים, הורגים אנשים. למה יש מלחמות? אז כמובן יש הסברים, סיבות כלכליות וכן הלאה, שטחים, אבל כל זה תירוצים. זה בגלל שאנשים רעים, שופכי דמים. קין הוא הרג את הבל. למה הוא הרג את הבל? חז"ל אומרים, רבו. על מה רבו? חלקו את העולם. טוב, אתה מטלטלים, אני קין קרקעות. טוב, חילקו. טוב, עכשיו עוף מן הקרקע, ואתה תן לי את הבגדים שלך, וירגיעו. יש אומרים, רבו על בית המקדש. אצלי בנה בית המקדש, אצלנו. יש אומרים, רבו על התאומה השלישית. יצרים, נשים. מלחמות דת, מלחמות כלכלה, מלחמות תאוות. אבל צריך לזכור שלפני כל זה השם לא קיבל מנחתו של קין. הוא אמר, למה? לפתח חטאת רובץ. אצלך החטא רובץ, אמור לפרוץ כל רגע. אם תתי, טוב מאוד. אם לא, זה... כלומר, הקדוש ברוך הוא לא יכול לקבל מנחתו, כי הוא רשע מרושע. המלחמות זה בגלל שאדם מרושע. יש גם מלחמות אזרחים, מרושע. ויש שודדים, מרושע. ואדם מכה את אשתו, מרושע. מכה את השכנים, מרושע. מעליב אנשים, מרושע. מעליב בעיתון, מרושע. האדם הוא מרושע. לא כולם. לא, לא במכינה. אבל אדם יש לו יצר טוב, יש לו יצר רע. וכשהיצר רע מתפרץ ושולט, והוא בא לבית, ואדם לא מושל עליו, אז אדם הוא מרושע. כן. המדרש הזה והבל גם היה חלק בחרחור של המלחמה? לא.
ואותה הבל היה אדם צדיק, עליון. הרב אומר שהם כאילו על איזה תאומה, על איזה מקדש, כאילו זה שני צדיקים ש... בסדר, עוד פעם, אנחנו מסבירים שלא בגלל התאומה או החלק, או החלק, האדמה או בית המקדש הוא הרג אותו, אלא בגלל שהוא מרושע. כלומר, לא בגלל הסכסוך אדם הורג את השני, אלא בגלל שהוא רשע יש סכסוך והורג אותו. סכסוכים תמיד יש. מה, לא יכול להיות חילוקי דעות בין אנשים? תמיד יש חילוקי דעות. גם אדם מתחתן, אוהבים, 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 יש חילוקי דעות, אבל זה לא סיבה להרוג. הוא הורג כי הוא רשע. אם אנשים הם טובים, יש חילוקי דעות מסתדרים. רבו על כדור הארץ. כאילו אין מקום על פני כדור הארץ. מה זה, הצחקת אותי? אצלי בנה בית המקדש, זה בנה, תבנו שני בית מקדש. תמיד אנשים אחרו, אז זה בדיוק מה שהסברתי. לא הסכסוך גרם לרצח, אלא בגלל שיש לו רצח, אז הוא נתקע בסכסוכים, בסדר? השאלה אם תמיד בסכסוכים יש אחד שהוא יותר ניצי והשני... לא, יכול להיות שאחד רשע, שני רשע, שניהם רשעים, אבל זה לא הנושא שלנו כרגע. הבל, אנחנו יודעים שהצדיק עליון. ועובדה שהשם קיבל את מנחתו של הבל, ושל קין הוא לא קיבל. למה הוא לא קיבל? כי אתה רשע, זה מה שהסברתי קודם. גם במלחמות ישראל יש רוע? לא, זה למדנו קודם, בפסקה ב'. מלחמות שלנו הן מלחמות הגנה. אנחנו לא תקפנו אף פעם אף אחד. וגם מלחמות הגנה, אנחנו... בולעים ובולעים וסופגים וזה ומבליגים מבליגים עד שבסוף באים חיים עד נפש. מים עד נפש. כבישת הארץ. מה? כבישת הארץ. בוודאי. יהושע בן נון הוא שלח שלושה מכתבים. הארץ הזאת היא שלנו. עכשיו, אם אתם רוצים אתם יכולים ללכת, אם אתם רוצים אתם יכולים לעשות איתנו שלום. אתם רוצים, יהיה מלחמה. אבל זה שלנו. הם כבשו. והכנעני אז בארץ, רשי, הולך וכובש את האדמה הזאת. הכנעני כבש את הארץ הזאת. כאילו נגיד, אנחנו עשינו מלחמה נגד הערבים. אבל זה שלנו. לא היינו פה, הם גנבו. אבל אם היום הערבים אומרים, שלום, על המקום שלום. לא נראה כדור אחד. זה מלחמת הגנה. זה מלחמה בלית ברירה. לילה. אז זה מה שלמדנו בפסקבט. הזיק הנשמתי הוא היסוד. זה נחוץ. אין ברירה. אז זה... במלחמה אתה רואה שאדם הוא מרושע. בחיי יום יום קשה להיות מרושע. למה? זה למדנו בפסקה ה'. בגלל שיש חוקים. אם אתה תהרוג את השכן, אתה תלך לבית הסוהר. גם אם תהרוג את אשתך, אתה תלך לבית הסוהר. אבל מלחמה, הורגים, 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 הורגים. כל המרבה להרוג, הרי זה משובח. יש כזה דבר. שיר מלחמה. מרק מרק טווין. מכירים מרק טווין? כתב סיפורים. אז יש לו שיר מלחמה. זה שיר נגד המלחמה, לג. הכומר בא לבית לכנסייה. Silent War Prayer. Silent War Prayer. שיר תפילת מלחמה, תפילת מלחמה שקטה, Silent War Prayer. הוא אומר, תלכו למלחמה, תרגו אנשים, תפילו אותם על הרצפה, תעשו יתומים, תעשו אלמנות, תדרוכו עליהם, תחתוכו אותם לחתיכות. ככה הכומר מדבר. אז השיר הזה צונזר. זה היה נגד מלחמת מקסיקו, אני חושב, של אמריקאים.
אז זה צונזר. אבל כשהוא מת, יכניסו. כי הוא מת, אי אפשר לעשות לו שום דבר. סיילנט, מישהו, תחפשו בזה. סיילנט פרייר, סיילנט וור פרייר מרק טווין. אני מקווה שיש תרגום גם בעברית. אם לא יהיה בעברית, יהיה באנגלית. You speak English, you speak English. A little, גם אני a little. אני מתבייש לומר את זה בעברית, יתמה את השפה. אז אנשים רשעים, מרושעים. אם אתה שואל, מלחמת העולם הראשונה, על מה, על מה? מה, מה הבעיה? מה, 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 מה? אבל לא יודע. אלא אדם, הוא אלים, הוא מחפש מכות. לתת מכות, לחטוף מכות, עיקר, מכות. יושב ברחוב עם חבר'ה, עובר מישהו, מתגרה בו. מקווה שהוא יענה לגירוי. מתגרה בו, כן. מה זה מלכי אדמה? זה עוד לא קראנו. מלכי אדמה זה מלך אנגליה, צרפת, גרמניה, זה מלכי אדמה. Yes, it is. אז תנסה למצוא את התרגום בעברית. אם לא, אני אקרא כמה שורות באנגלית. אומנם זה יגרום לכם ייסורים, אנגלית, אבל מה נעשה? מלחמה יש ייסורים. איך זה נקרא באנגלית? הוא כבר שכח. Silent war prior. Yes. Yes. Indeed. מלכי אדמה, הזידים, הם זידים, הם רעים. לא רק המלך, העם, הם זידים. מה? הרב, שאלה אם זה יצר הרע, אם זה סוג של יצר שיש בנו, או שיש תאווה לאוכל מסוים? ודאי, יש יצר לאוכל. למכות ולכל... בוודאי. יש יצר לאוכל, ויש יצר אלימות. שני היצרים הכי גדולים שבאדם זה יצר תאוות הנשים ויצר הרצח. לכן הכל. מהטבעיות שלנו אנחנו כאלה. מה אתה אומר? מהטבעיות שלנו, בן אדם הוא מהטבע שלו כזה. כן, זה היצר, יצר הרע. צריך להתגבר על יצר הרע. ברוך השם יש יצר טוב ויש גם יצר רע. אבל אומרים שכל ישראל רחמנים. אבל פה לא מדבר על ישראל, פה מדבר על מלכי האדמה. כן, אבל אני מדבר ספציפית עליהם. על ישראל הוא שאל, לא זוכר מי שאל. האם גם מלחמות שלנו? אמרתי לא. זה מלחמות הגנה, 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 הגנה. פה הוא מדבר על הגויים. אז באנו לא תמו הרוע הזה. מה? באנו לא תמו הרוע הזה. גם באנו יש יצר הרע. אבל סך הכל אנחנו אנשים טובים. אנחנו לא מלאכים, אבל לא כאלה. לא כאלה רעים. הזידים, הם זידים. ומרגיזי ארץ, הם מרגיזים. הם מעצבנים. הם מרגיזים את כדור הארץ. כדור הארץ, זה אדמה טובה, חוזר לנוח וזה. והם מרגיזים. הם רעים. העמים. זה לא היחידה מלחמת עולם הראשון. הראשונה, היו עוד הרבה מלחמות. אבל זה כל כך הרבה, גם מלחמות הדת, בין קתולים פרוטסטנטים מגרמניה, 8 מיליון הרוגים, אבל לא 15 מיליון. ובתוך זמן ארוך, מלחמת 7 שנים, מלחמת 30 שנה, מלחמת 100 שנה. מלחמת האזרחים בארצות הברית, 700,000 הרוגים. מה? לא בצרפתית, אף אחד לא יודע פה צרפתית. או בעברית או באנגלית. צרפתית. זה צרפתית. מה זה, יש שפה כזאת? אם כן, זה... וגם עכשיו, בסוריה, רשעים. הרגו 500,000 סורים,
סורים הרגו סורים. וגם זרקו מן הבית, זרקו מן הארץ, וברחו, וזה מיליונים, מיליונים, מיליונים. אז לכן, זה בגלל רשע. לא, נחתם, אבל לא ירובר. אין להם כפרה לארץ, לאדם אשר שופך בה, כי הם בדם שופכו. מידה כנגד מידה. כלל גדול מאוד, אומר הרמב״ם במורה נבוכים ג' מ' א', ענישה מידה כנגד מידה. אם אי אפשר, אי אפשר. פצעת מישהו, נפצע אותך אותו דבר. אי אפשר. תראה, זה יוצר לשלם כסף. אבל לגבי מי שהרג, טוב, תביא באנגלית. לגבי מי שהרג, אין מה לשלם. אין כופר. לגבי מי שהרג, יש פה מישהו שיודע אנגלית? Somebody is speaking English here? No, no, nobody. The War Prayer by Mark Twain. טוב, אז הוא פה מתאר ש... שאנשים באים לבית, לכנסייה, לבושים יפה, וכולו וכולו, כולם שמחים, יום ראשון בבוקר, הם גיבורים. יום ראשון בבוקר? מה? יום ראשון בבוקר. אצל הנוצרים. אצל הנוצרים. כולם שמחים. God, the all, terrible. האל הנורא והיום. Thou who ordains. אתה שציוויתנו. Thunder thy clarion. לתקוע בחצוצרה, enlightening thy sword, ולהבריק את החרב. אחר כך תפילה ארוכה. נו. Bless our arms. תברך את הנשק שלנו. Grant us the victory. נו, אז איפה? אוי, וזה ארוך, משוגעים. הנה. Lord our father, our young patriots, idols of our hearts. עכשיו. Help, O Lord, help us tear their soldiers to bloody shreds with our shells. Damn, help us to cover the smiling fields. עזור לנו לחסות את השדות המחייכים שלהם with the pale forms, עם הפרצופים החיוורים of their patriot deads, של הגיבורים פטריוטים אמיתים. Help us to drown the thunder of the guns. זה התפילות שלהם, הרב? מה? זה חלק מהתפילות, כאילו. זה כאילו. לא, זה שיר. זה לא באמת קרה. הוא המציא, מרק טוויין, סיפור איך הכומר אומר, תהרגו, תרצחו. זה לא באמת היה. ציני. אמרתי, זה ציני. אז סנזורו לו. עזור לנו להרוס את הבתים שלכם, שלהם, עם אוריקן של אש. עזור לנו שיהיו בלי בית עם הילדים הקטנים שלהם, וכולו וכולו, לשרוף, ברוק זה וזה, תפילה אכזרית. נו, אנחנו מבקשים את זה. ממך, מקור האהבה. אמן. טוב, הקיצור, the war prayer, תמצא את זה בעברית, ותדפיס, ותחלק לחבר'ה.
מה זה קשור לארץ? שהוא לא יכופר לארץ. כדור הארץ. מה, אנשים, הכדור? הכדור הארץ צריך להיות בשלום. בשביל זה השם ברא את כדור הארץ. אבל למה זה לא יכופר לארץ? לאנשים? לא. לא יכופר לארץ. זה פסוקים. זה פסוקים. שהארץ לא תכפר על דם שופכו. זה פסוק. לא הארץ השבת. לא. הארץ לא תסלח. כי הקדוש ברוך הוא רוצה שכדור הארץ יהיה שקט ושלווה. באים אנשים שופכים דם על הארץ, הארץ תינקם בו. איך היא תינקם בו? מידה כנגד מידה. אז מי שהרג יהרג. זה העונש שלו. והכפרה מוכרחת לבוא. מה תהיה הכפרה? דם שופכו. אבל איך? מה הכוונה? להרוג את כולם? תשובה לא. ביטול כללי לכל מכונות התרבות של עכשיו, עם כל שקרן ותרמיתן, עם כל זוהמתן הרעה והרסם הצפעוני. צפעוני זה נחשי. כלומר, מי שאשם בזה, זה מה שנקרא בסניף תרבות המערב. תרבות המערב זה תרבות של רשעים, של שקרנים, של צבועים. זה תרבות המערב. תרבות המערב היא מחקה כל הערכים. אין ערכים, אין אידיאלים, אין צדק, אין חסד. כל אחד יעשה מה שהוא רוצה בתנאי שהוא לא מפריע לאחרים. אבל אם אתה עושה כל מה שאתה רוצה, בתנאי שאתה לא מפריע לאחרים, בסוף אתה שופך דמם של אחרים, כי הרי הוא רוצה לשפוך את דמי, אז אני שופך את דמו, וזה לא נגמר. זה תרבות המערב. הכל ריק. תרבות המערב זה מסחר. תרבות המערב זה תאכל, תשתה, תישן, טלוויזיה. כל ההפך. כן. טלוויזיה, אוכל, לעבוד, לחסוך, ללוות כסף, לקנות בית, הכל ריק, ריק, אין טיפת אידיאל. אז ברור שבסוף זה נגמר בשפיכות דמים. אז מי זה השם, התרבות או הרוע שבאנשים? אותו דבר, התרבות זה תרבות של רוע של האנשים. אמרנו שזה תירוצים רק, כל הכאילו רוע. מה תירוצים? אמרנו שבעצם יש מה שאנחנו כאילו אומרים לכם, הדעת הזה, אבל זה לא בעצם הדעת, זה הרוע של האנשים. הבנתי. הרוע של האנשים זה התרבות, זה תרבות של רוע. התרבות דוברת רוע. כי מה התרבות אומרת? תהנה, תהנה. זה מה שהתרבות אומרת. בתנאי שאתה לא מפריע לאחרים. אבל בסוף זה לא נעצר ככה. זה תרבות שאומרת של רוע. אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. אתה רוצה להיות איש, איש, אישה, אישה, יהודי, יהודי, גוי, גוי, מה שאתה רוצה. אבל אין אל, אין אל, וזה זה ריקוד התרגשות, גמרנו. זה תרבות המערב. לא רק מהיום. זה נעשה גרוע מיום ליום. זה כבר 200 שנה. וזה נעשה כל הזמן יותר גרוע. תאכל, תשתה, תהנה, זה כל התרבות של המערב. אין טיפת אידיאל, אני לא אומר את המילה קדושה, זה כבר בדיחה. אין ערכים, אין, רק ליהנות, לקחת. וזה כמובן נושם בתוך הארץ. אנחנו לא חיים על הירח. וגם העם היושב בציון הוא מושפע על ידי זה. אבל ברוך השם, אנחנו עם טוב, אנחנו לא עושים למלחמה, ולא מתעללים ולא הורגים, ואנחנו בסדר, וכל זה. אז אם כן, ביטול כללי לכל מכונות התרבות של עכשיו.
מכונות התרבות, הכוונה שיטות של תרבות. תרבות המערב המקולקלת. תרבות של רישה. אידיאולוגיה של רישה. אידיאולוגיה של ריק. של חורבן כל הערכים. איך מבטלים? הוא אומר בהמשך. על ידי הופעת האור הגדול. או האור הגדול. אי אפשר, זה לא, לא, לא בזה שנשרוף את הספריות. כן, לא, זה בחיקה. האור הגדול. הנה זה אפילו כתוב בעמוד הזה. לא חונן עולם בעמים בנרוח חדשה. זהו. על ידי האור של עם ישראל. צריך להכריד את התרבות הזאת. איפה לומדים את זה? במכינה. מה אתה עושה בחיים? לומד במכון גבוה להכחדת התרבות המרושעת. או, יפה מאוד. מה אתם לומדים על המשניות? ממש. גמרא. טוב. עם כל שקרן ותרמיתם, הם שקרנים. הם מדברים יפה, אבל הם מרושעים. למה הם מדברים יפה? כי העם הפשוט, הוא לא... אתה לא יכול לומר לו, אני רשע ושמי רשע ואני ארוג את כולם. זה לא יעבור. לא, אני חמוד ושמי חמוד. וכל השאר לי חמוד וזה. ותחת המסווה הזה, הוא עושה כל הרשויות. מי זה הוא? הוא, השלטון, האדם המערבי. והמכשיר הכי גדול זה התקשורת. התקשורת מרמה אתכם מהבוקר עד הערב נונסטופ, מרמה אתכם ושוטפת לכם את המוח והדברים מרושעים נונסטופ, אבל מרושעים עטופים במילים יפות. זה צלצלי השקרים, שקרם ותרמיתם. היא אומרת, מה יש? אם איש רוצה להתחתן עם איש, אז צריך לתת לו. זה מה שהוא אוהב. הוא לא מתערב אצלך, אל תתערב אצלו. זה האושר שלו. אני מפסיק לדבר, עוד מעט תשתכנעו. אבל זה סתם רישות. אמר לי ילד בכיתה א', מה הם עושים על זה מצעד? כדי להודיע לכולם, אני דוחף את הבולבול שלי בטוסיק. על זה הוא עושה מצעד, אומר לי הילד. לא יודע מאיפה הוא יודע כל הדברים האלה, הם יודעים את הכל. מה אני אענה לו? על זה הוא עושה מצעד? לספר לכולם איפה הוא דוחף? הוא אומר, כשהייתי קטן, אני יודע, באמצע ארוחה הייתי אומר, אמא, פיפי, שט, שט, שט. לא, לא, לא מכריזים. תלך, זה שקט. והוא מכריז כולם איפה הוא דוחף את הזה שלו. ועל זה הוא עושה מצד. ואנשים לא מקיים כשהם רואים את זה. למה? כי התקשורת שוטפת לך את המוח ומרמה אותך. עד הסוף. מסבנת אותך על יבש. התקשורת זה אופיום. פעם אמר מרקס, הדת אופיום ההמונים. היא כבר לא אופיום ההמונים. הנאו-מרקסיסטים אומרים, התקשורת זה אופיום ההמונים. אתה מסומם. אז אתה כבר לא מבין שזה, איזה תואבה זה. ויש עוד הרבה הרבה תואבות. איפה הכוח שלה? של מי? של התקשורת. כסף. יש לה כאילו
ידיעות אמיתיות שהיא מודיעה, הוא נקצת, הוא נפוז. מה זה הפטנט? זה מה שהסברתי. היא עוטפת. הכוח שלה זה כסף. עיתון לא מחזיק מעמד ממה שאתה קונה. יש גם עניין של הציבור מתעניין בזה. בוודאי, הם מרמים את הקהל, הם מחזבים, כדי לשקר. אתה לא יכול לומר רק שקרים, קצת אמת, קצת שקר, עוטף, ככה משקרים. הוא לא יודע לשקר. לך, לך, תהיה אותו רם במכינה. זה, בוודאי שיש גם, הם, רחמנות, התינוק הזה בוכה, מסכן התינוק הזה, וזה, זה כל החוכמה של התקשורת. ודאי שלא הכל שקר. לפעמים זה דבר יפה, זה מה שאמרנו, עטיפה יפה. אתה צריך להיות מנותק לגמרי מהתקשורת? או, צריך תקשורת קשרה. יש באינטרנט תקשורת של החרדים. שחרת איך זה נקרא? נקייה. לא, זה לא. הכוונה שיש שם חדשות אצל החרדי. פעם ביום, סיכום החדשות וזה. נטו חדשות. מה? נטו חדשות. נטו חדשות. שחרתי את השם, איך זה נקרא. אז יש, ויש גם יש גם בטלפון. אצל החרדים יש טלפון, אתה מטלפן ואתה שומע חדשות. קצר ולעניין, גם מראיינים אנשים, לפעמים מראיינים אותי. מה אתה אומר על זה? מה אתה אומר על זה? אפשר. או שתקשיב חדשות כמו שאני עושה, כל בוקר, 5 בבוקר, במקלחת, מאיזה זה מקלחת, מקשיב, ואני מסנן. כמה זה? דקה, שתיים? עיקר החדשות. של כל היום שעבר וכל הלילה. בסדר, זה מה... לא, דקה ושתיים בחמש בבוקר, אין שם דברים. זה הכל קצר ולעניין. ואם יש דבר לא אמיתי, אני לא... אנחנו לא כאלה טיפשים. אבל כשאתה שומע שעות על גבי שעות, שבאה, זה מבולבל. אבל זה דקה או שתיים. אין זמן ל... רמות אנשים בדקה או שתיים. זה נוח, מה? הם מתקלחים תוך כדי. מה? מנקים, הם מתקלחים. אתם עושים לשמוע מהיום רדיו ב5:30 בוקר. תתעורר בחמש. מה? אם היום אתכם לשמוע רק רדיו ב5:30 בוקר. מה זה 5:30? אוקיי. מה יש ב5:30? מה פה יש 5:30? לא הבנתי. אין חדשות בחמש וחצי. יש חדשות בחמש וחצי. לא, בשעות העגולות. חמש. אני אמרתי 5. לא אמרתי 5:30. בגלי צהל יש מבזק קצר. כל חצי, גם בחצי שעה. אבל בסדר, אז או שאדם שומע איזה חדשות של החרדים, שזה נקי. על וירון, זה דברים נקיים. אני מקבל את זה באינטרנט, אבל אין לי זמן לקרוא, אין לי סבלנות לקרוא. אבל פה, מקלחת, אם אלה, וזה, אי אפשר ללמוד תורה, אז זה 5 דקות בדיוק. ואז אתה מסנן, ואז... נונסטופ, שקרים ותרמית, עם כל שקרן ותרמיתם. עם כל זוהמתן הרעה, מלא זוהמה וארסן הצפעוני, ארס נחשים. הם נחשים. אתם יודעים מה היה הסמל של גרמניה? נחש, נשר. ארצות הברית, נשר. פרעו, נחש. על הקסדה, על הכובע שלו, נחש. מה? כי נחש זה בעל חיים כזה מרושע. בעל חיים שהורג הכי הרבה היום בעולם זה נחש.
חוץ מעוד אחד שהוריד יותר. האדם. אם לא זה הנחש. אגב, החתול גם הורג הרבה. בארצות הברית חתולים הורגים כל שנה 2.5 מיליון. ציפורים, ארנבים, אבל הוא נחמד, החתול. אז לא כועסים עליו. הוא בבית, הנה גאוני, הנה אוני, אוני, אוני. יוצא החוצה, הורג וזה, חוזר הביתה, הנה אוני, אוני. אז סולחים לו, כי הוא חמוד. אבל גם הוא טורף עצום. לא רק חתול רחוב, גם חתול מעולף, הוא טורף. אבל הוא נחמד, גורם לזה אפקט במבי. במבי זה כזה אופר, איילים, חמוד. אז כיוון שהוא נראה חמוד, אוהבים אותו, סולחים לו את הכל. אז גם החתול הוא כזה חמוד. כל התרבות המתהללת בצלצלי שקרים. שקרנים. פה מדבר על תרבות המערב. לא שהאסלאם זה יותר טוב, אבל שם זה בעיה אחרת. זה היה כבר בזמן? מה? בזמן הרב קוק היה תרבות המערב כמו שהיא מוכרת היום. אמרתי קודם, 200 שנה, הבעיה הזאת זה 200 שנה. אבל הפוסט-מודרניזם הוא כבר יותר... כן, אבל מחיקת הערכים והכל, זה כבר 200 שנה. זה לא היה בתקופה המודרנית שהיה את הפשיסטים וכל התרבות כן, הלאומניות. מחיקת הערכים, העניין הזה של מחיקת הערכים זה כבר 200 שנה, המאה ה-18, 19, 20, יותר מ-200 שנה. רק אמרתי שזה הולך ומתעצם, אבל זה התחיל אז. נתן נגימת זה. המוסלמים זה דבר אחר, הם פירי אדם, הם דתיים, אבל זה דת פראית. הם לא מוחקים ערכים, אבל הערכים שלהם הם פראים. והם לא שקרנים, הם לא יודעים לשקר. מדברים בפראות מהבוגר לה. והמערב, הכל יפה, הכל נחמד וזה. אז הקדוש ברוך הוא עשה להם בדיחה לצרפתים לפני כמה שנים. הבדיחה הזאת נקראת בורקיני. יודעים מה זה בורקיני? זה של הבורקה? של האנשים? בורקיני זה בורקה ביקיני. זה בגד ים של עיצוב מוסלמי בשביל נשים שמכסה כל הגוף. יש מכנסיים, יש כזה טוניקה, יש כובע, הכל מכוסה. זה בשביל הדת האסלאמית. ובנות הלכו לחופים עם הבורקיני הזה. וזה הוציא את הצרפתים מן הכלים. כי מה? מה אכפת לכם? ללכת ערום זה בסדר. אבל עם בורקיני לא. ואסרו את זה על פי החוק, ועשו להם צרות. מה אכפת לך? הרי אתה אומר שזה חופש, כל אחד עושה מה שהוא רוצה, ותנאי שהוא לא מפריע לכם. אז מה זה מפריע לך שהיא הולכת עם בורקיני? בארץ זה נקרא בגד ים צנוע. ככה חרדיות קוראות לזה. גם הן לובשות בורקיני. הן לא קוראים לזה בורקיני, קוראים לזה בגד ים צנוע, שמכסה את כל הגוף מכף רגל, ועד ראש, כמובן בחוף נפרד, בורקיני. לא שמעתם על זה? אתה הולך לחוף, נשים חרדיות, אז אני אומר, תרשום אותו, בורקיני. מה? שומע חדשות? שומע, תרשום. חמש בבוקר. חמש בבוקר, מותר. בארץ לא היו על זה, לא הייתה חקיקה נגד זה. הצרפתים החקיקה מוציא אותם מן הכלים. מה אכפת לך?
אתה צבוע. אתה אומר אדם הוא חופשי, ואתה... לא, לא. מה אכפת לך שבחורה בת 16 וחפש באינטרנט שלך בורקים? זה יהיה בעברית. גם בעברית, גם בצרפתית, גם באנגלית, גם בכל השפות. אז זה, הם שקרנים. הם שקרנים. מצאת בורקיני? אין, לא, זה, זה. הנה, תראו, זה תמונות, אה? זה בגד ים. הדבר הזה. איסור לביחד, איסור לבישת בורקיני אינו חוקי. הכירו את הישראלים שמוכרים את זה. בגד ים צנוע עם כיסוי ראש בורקיני. פי! איך קוראים לזה? ויקיפדיה. חפש בויקיפדיה בורקיני. כל אחד בויקיפדיה הוא מביא לי תמונות אופנה. היא לבושה מכף רגל ועד ראש, עם כובע והכל שחור. שמלה ארוכה ומכנסיים. זה המצאה של המוסלמים. אבל המוסלמים זה חוקות הגויים. אם זה דבר טוב. עכשיו כל אחד, אתה קונה לי אשתך בורקיני, בורקיני, מתנה ליום, הולדת. זה לא מתיר חוף מעורב. הולכות החרדיות לחוף נפרד עם בורקיני. בעברית, בגד ים. מצאת בויקיפדיה בעברית בורקיני? הקדוש ברוך הוא עשה להם בדיחה לצרפתים. הומור. תקע אותם לגמרי בזה. הנה. הנה, אתם רואים תמונה של בורקיני? בורקיני בערבית, הלחם של המילים בורקה וביקיני, הוא סוג של בגד ים לנשים אשר המציאה המעצבת הלבנונית אוסטרלית ההדזנטי. הייצוב נועד להתאים למצוות הקוראן, הקורא לנשים מוסלמיות להתלבש בצניעות. החליפה מכסה את כל הגוף, למעט הפנים, הידיים וכפות הרגליים. הוא בא בעת קלה מספיק כדי לאפשר שחייה. מראה המזכיר חליפת צלילה, באורך מלא עם כיסוי ראש מובנה, אבל מעט רופפת יותר ועשויה מחומרים של בגד ים במקום נאופרן, שלא יודע מה זה. בישראל הרעיון התפשט הן במגזר היהודי חרדי, הן במגזר הערבי. הוא מכונה בורקיני או בגד ים צנוע. החברה של זנטי דיווחה ש-45 מרוכשות בגדי הים אינם מוסלמיות, ויש ביניהם נשים ממגוון דתות ומוצאים. בקיץ 2016 לפחות 11 ערים צרפתיות העבירו חוק האוסר על לבישת בורקיני בחופים, בטענה שזהו בגד המפר את החילוניות הצרפתית. אתם מבינים? נשים רבות הפרו את האיסור, ביניהם עשרות שהתבקשו לעזוב את החופים, וכך גם נשים שלא היו לבושות בבורקיני אלא רק בבגדים לא חושפניים, כולל אחת בבגד שחייה אולימפי. כאות מחאה הודיע היזם הצרפתי אלג'יראי רשיד נקז שישלם את הכנסות עבור נשים שיכנסו בשל לבישת הבורקיני. ב-2016 השעה בית המשפט המנהלי בצרפת את האיסור נשים ללבוש את בגד הים המוסלמי בעיירה ליד ניס. תרגיל, נכון הקדוש ברוך הוא? הוא אוהב לעשות בדיחות, אה? איי, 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 איי. תראו איזה צבועים. הוא בעד חופש. אז ועל מה אכפת לך? כי זה לא חילוני. אתה צרפתי, אתה חייב להיות חילוני. גם אוסרים לילדות ללכת עם בורקה. מה אכפת לך?
וגם ליהודים ללכת עם כיפה. מה אכפת לך? מה הוא למי הוא מפריע? לאור זאת החלטתי לא לגור שם. אם לא ייתנו לאשתי ללכת עם בורקיני, אני לא גר שם. טוב, זה פסקה ארוכה מאוד, ונעמדנו בכל זאת 4 שורות, וההמשך פעם הבאה. זה פסקה ארוכה. מעניינת. קוראים לזה פרסה. פרסה. בצרפתית, פרס. בדיחה, פרסה. הקדוש ברוך הוא עשנינו סיבך את הצרפתית. זה נגד החילוניות הצרפתית. עם כל החקיקה והאסלאם שם עוד יותר משהו אומר. תראה, לא לחשוב שאני בעד המוסלמים, איך אומרים? זה טריפה, זה נבלה. רבים ביניהם. שיריבו ביניהם ויתנו לנו פה ללמוד בשקט במכינה. טוב, את המלחמה זה מעניין מאוד. Silent War Prayer. למצוא את התרגום לעברית. Silent War Prayer. זה, זה, זה ציני. אבל זה מה שאמריקאים עשו. שפרו דם לרוב, לרוב. פה אתה נותן חסי סתירה לרבע הערבי, כל האמריקאים. מה שהם עשו לאינדיאנים. איזה רישות. אי אפשר לתאר. הוא כתב את זה כנגד הכמרים? ככה הכמרים היום מדברים? לא. הוא כתב את זה נגד העם האמריקאי.